שתלו את הסרט בבחירי המשטר הנאצי, האויבים הארורים, הארורים מכל, אז אומר הבכיר שבהם, פורים 1956. הוא הבין שמה שהם עשו זה להמשיך את מה שעשה המן ועשרת בניו. כמו שתלו אותם, אז תלו גם את אלה. גם המן עצמו, הוא יש לו ייחוס. הוא אומר, אני אגגי. מה אגגי? אגג חי לפני 500 שנה, 450 שנה לפני המן. אבל הוא אומר, אני כמו אגג. ואגג אומר, אני כמו עמלק. זה הכל מלחמה להשם והעמלק מדור דור. וגם בדורנו יש את עשרת בני המן הנוכחיים. ממשיכים. וגם הם התעלו על עץ גבוה. שכולם יראו וראו כל ימי הארץ כשם השם יקרא עליך ויראו ממך. אמן ואמן.